יש להם שרירים טבעתיים שגורמים להם להתכווץ או להתרחב, ומפה גם הלחצי דם, שכשזה לא עובד נכון, אז לחץ הדם עולה, כי כלי הדם הרבים מתכווצים מעבר לצורך, ואז זה יוצר לחץ. אז ברגע שאתה עושה פעילות גופנית, ואתה נגיד רץ, אתה יוצר מצב שהרגליים, הגפיים, צריכים יותר דם מאשר אזורים אחרים. לגוף יש יכולת, כלומר, השרירים פה משדרים לאן שהם צריכים לשדר את הצורך ביותר דם, זה עניין הורמונלי, זה גורם לכלי דם להיפתח, ואז אזור הרגליים מקבל יותר דם, שאזורים אחרים מקבלים פחות דם, או על ידי סגירה לגמרי, או על ידי צמצומם, פשוט סגירה, סוג של סגירה או סגירה חלקית. ברגע שאתה עושה פעילות גופנית, ואתה הולך ומתחיל לרוץ, כלי הדם פה נפתחים בטירוף, אתה חדל לרוץ, הם חוזרים למקומם. זה השיטה לפתח גמישות כלי דם. כלי דם צריכים להיות גמישים, וזה שם המשחק. ברגע שמאבדים גמישות, תלוי לאיזה כיוון הם מאבדים. הם מאבדים בדרך כלל בכל הכיוונים.